חזן, רבי כותב היום ביום יום, חובת נשי ובנות החסידים יחיו לעמוד בשורה ראשונה בכל מפעל של חיזוק הדת והיהדות בכלל, ובפרט בענייני טהרת המשפחה. זאת אומרת, אנשים יש להם תפקיד מיוחד בהפצת היהדות, בזה שהם מפיצים את המצווה, כל המצוות, אבל בעיקר טהרת המשפחה. ועליהם לארגן חברות של בנות החסידים ולחזק את כל כללי החסידים בענייני הדרכה וחינוך כמו שהיה בבתי החסידים מאז ומקדם. זה בעצם מכתב ארוך שכתוב אותו הרבי הקודם לגבי כמה וכמה הדרכות איך שחסידים צריכים להתנהג. אבל יש פה, בהמשך אותו מכתב יש משהו שאני הייתי רוצה להוסיף, למרות שזה לא קשור לקטע של היום יום. אז הרבי כותב בן אדם, איך אתה מוכיח בן אדם? איך אתה רוצה לקרב בן אדם? איך אתה מקרב אותו? ובדבר ההוכחה, איך ואם צריך להגיד או שלא להגיד, יש פעמים בן אדם מתלבט, כן להעיר לו, לא להעיר לו, ויש מי שאומר שצריכים להעיר, ויש כאלה שאומרים שלא, אז הנה בניין התוכחה, יש בזה כמה וכמה פרטים ועניינים נחוצים לדעת, ונוגעים בעבודה בפועל. יש שטוענים שיש להם טענות גדולות שאתה חייב להעיר, ובדרך כלל, וזה רצוי וזה יועיל, אבל הנה לא זו בלבד שאינם מתקנים בהערה הזו, אלא מקלקלים. בתמורת זה שאם ההוכחה הייתה כדין תורה או כהוראות תורת החסידות, היו זוכים לקרב, הם מדברים את זה בצורה נכונה, הנה הם דוחים, וגם את הבא להתקרב. זאת אומרת, הם אפילו גורמים, לא רק שבן אדם שרוצה להתקרב, גם אותו מרחקים. יש פה המשך ארוך, אבל זה רק רעיון, שכדי, גם כשהרבי כותב על קירוב, ואיך, צריך לדעת איך לעשות את זה בצורה הנכונה. בספר המצוות, לומדים את אותה מצווה שלמדנו כבר אתמול, אז שזה, עזרנו, שהקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו מלהונות את הגר, שאז הוא חוטא בשני לאווים, לאו שלא תאונו, וגם את הלאו שלא תלחצו את הגר. אז לכן, בגלל שזה כבר למדנו את זה אתמול, אז כרגיל אנחנו עוברים לספר יד החזקה, מה שלומדי אלה שלומדים שלושה פרקים ליום. ביד החזקה אמנם לומדים היום גם נושאים אחרים, אז אני אקרא מנושא מעניין אחר, האם בן אדם יכול למכור משהו שלא בא לעולם. זאת אומרת, לא, אז ההלכה אומרת שלא ככה. אז אתה בסף. כל אלה שמוכרים כוכבים, דבר ש... רגע. רק שנייה, עוד פעם. דבר שאין ברשותו לא מקנה, אינו מקנהו. זאת אומרת, דבר שאין בבן אדם ברשותו, והרי הוא כדבר שלא בא לעולם. כיצד? בן אדם אומר, מוכר לחבר שלו, מה שאירש מאבי מכור לך. יש לאבא שלו בית, ואבא שלו נמצא במצב שהוא עדיין חי, אבל אם ירצה שיש לי את הבית של אבא שלי, אני מכור לך אותו בזמן של שיהיה לי... או בן אדם מוכר, הוא זורק מצודה, הוא זורק לים רשת, הוא אומר מה שעוד לפני שהוא מרים מהרשת, רק שזרק את המצודה, מה ש... לא, מה שתעלה המצודתי מן הים נתון לך. או שדה זו שקנה, קנויה לך, אני הולך עכשיו לקנות איזה בית, מה שאני קונה אני כבר עושה פליפ לך. לא קנה כלום. זאת אומרת, הבן אדם יכול להתחרט. אין לו, הוא לא, זה לא, זה עדיין, זאת אומרת, במצב כזה העניין, אבל יש פה דבר מעניין נוסף, הלכה מאוד מעניינת נוספת, מי ש... אה? לא משנה, הוא לא מכר אותה, הוא יכול לעשות הרבה דברים, זה בידי המוכר, לא בידי הקונה. כשאני מוכר למישהו שאני לא יכול להתחרט,
אבל ברגע שזה עדיין לא ברשותי, אז לא, לא אין פה מחירה. זאת אומרת, אי אפשר לבוא... זה הנקודה שאנחנו... עכשיו, יש פה דבר מעניין. אמרנו שכל דברים האלה לא מחירה. מה שירש מאבא שלו, זה לא מחירה. אבל מה קורה לבן אדם שאבא שלו גוסס, חושב שלום, והוא צריך כסף לארגן את כל הלוויה והקבורה, הוא בא אליי בן אדם, אומר לו, תשמע, אני אמכור לך את הבית של אבא שלי, אבל אני צריך את הכסף עכשיו. הוא יכול לקנות, למכור לו את זה, מחירה או לא? אז פה חכמים תקנו, שבמקרה כזה, בגלל כבוד המת, שלא ייקח יותר זמן, עד שיהיה לו את הקבורה, שהכל יהיה מוכן, אז בשביל זה המחירה כן מחירה, רק במקרה כזה המחירה כן מחירה. יש פה עוד הרבה הלכות מעניינות, אבל... כרגיל... היום כבוד הרב, הכל מתגבה בנייר. בסדר, אנחנו מדברים על... גם בנייר, גם עם נייר חתום, את השאלה אם קנית או לא קנית. בתפילה, אנחנו בשיר של יום, ואנחנו עדיין בשיר של יום ראשון, אז אנחנו אמרנו, הסברנו מה זה מי יעלה בהר השם, ומי יקום במקום קודשו, ואז התורה, דוד המלך אומר, מי יעלה בהר השם, נקי כפיים ובר לבב, אז מה זה נקי כפיים בר לבב? נקי כפיים בר לבב, זאת אומרת, אדם שהוא, המעשים שלו הם נקיים, כפיים זה הידיים, המעשים שלו הם נקיים, הם לא נשא לשווא נפשי, זה בדיבור, לא מדבר, לא מוציא את שם השם לשווא, לא נשא, זה בעצם, אז יש פה, יש פה מעשה, יש פה דיבור, והשלישי זה, מחשבה דיבור, ויש את המחשבה גם כן, יש פה גם על מחשבה, לא, לא נעשה, הדעות שלו לא, לא, לא נעשה, נעשה אנושי, זה מחשבה, ולא נש, וגם לא, לא נשבע למרמה שזה הדיבור, אז יש פה מחשבה דיבור מעשה. אדם כזה שנזהר במחשבה דיבור מעשה, אז מה יקרה? יישא ברכה מאת אדוני. מה זה יישא ברכה? מה זה יישא? אנחנו אומרים את המילה הזו, יישא ברכה מאת אדוני. מה זה יישא? מה? יסחוב איתו. לא, יישא זה מלשון בן אדם נושא אישה. הוא לא סוחב אישה, הוא קונה אישה. יישא זה מלשון, הברכה תבוא אליו. כמו, זה הנושא שישא. לא יסחוב, לא מלשון מסע, אלא יישא ברכה, הברכה תישאר שלו, מת השם, זכה מלא אישו, בגלל שהוא שומר מחשבה, דיבור ומעשה, איש, אז הוא עולה בהר השם, והוא מקבל את הברכה, זה הכוונה שלנו. אז יישא ברכה עד שהיא תתגרש מן. חס ושלום. רק ברור. שלנו יום טוב, בשורות טובות.